כמה פעמים מצאתם את עצמכם מתוסכלים מול העלון לצרכן הארוך, המסובך והמבולבל של התרופות שלכם? האותיות הקטנות, המידע המפוזר, הקושי להבין ולמצוא את המידע, לפעמים פשוט יותר קל לוותר ולקוות לטוב. האם ידעתם שבישראל יותר מ5 מיליון עלוני תרופות מנייר נזרקים לפח בכל חודש? הכירו את אינפורמגו, האפליקציה שתשנה מהיסוד את האופן שבו אתם מנהלים את התרופות שלכם. צלמו את האריזה או סירקו את הברקוד וקבלו גישה מיידית ונוחה לכל המידע שאתם צריכים. בצורה ברורה, פשוטה ונגישה, והכל בחינם. מתקשים למצוא את המידע בעלון? עוזר הבינה המלאכותית של אינפורמגו נמצא כאן כדי לענות על כל שאלה שיש לכם על השימוש בתרופה. שאלו כל שאלה וקבלו תשובה מיידית. עם אינפורמגו תוכלו גם ליצור רשימות תרופות מותאמות אישית, לקבל תזכורות לשימוש בתרופות בזמן, ליהנות מהתאמה מיוחדת לבעלי מוגבלויות, כולל הגדלת טקסט, חיפוש קולי. Medicine. אז למה אתם מחכים? נמאס לכם מעלוני תרופות מסורבלים? הצטרפו למהפכת עלוני התרופות הדיגיטליים של אינפורמגו. הורידו עכשיו את אפליקציית אינפורמגו מחנות האפליקציות. השימוש באפליקציה הוא חינמי לחלוטין, ללא כל תשלום. האפליקציה זמינה לשימוש באייפון ובאנדרואיד.